שלום צופים יקרים. היום הטיפ שלי יעסוק במהות האושר בחיינו. אני רוצה לפתוח בשאלה ולשאול אתכם, באיזה תקופה אתם חשים שהאושר הוא שם? האם זה בעבר, בדברים שכבר חוויתם? האם זה בהווה, כאן ועכשיו, לפני מספר ימים? או האם זה בעתיד? האם בעוד מספר שנים נחוש מאושרים? אני אציג בפניכם מידע שחשוב מאוד על מנת להבין את מושג האושר. אנחנו כבני אדם עסוקים בשתי תקופות עיקריות בחיים. או בדברים שחווינו בעבר, או בעצם בדברים שאנחנו חולמים עליהם, וזה עתיד. מה שיוצא מזה שבכאן ועכשיו אין מספיק חלומות, אין מספיק רצונות, יש הרבה דילמות, ולכן קשה לנו מאוד להיות מאושרים כרגע, ביום הזה. בואו ננסה להבין יחד איך עובד הרעיון על פי תיאוריית הרמזורים. בואו נתחיל עם האדום. האדום מסמל את העבר בחיים שלנו. הוא מבקש מאיתנו לעצור על מנת להיזהר, להתגונן ופשוט לפעול על פי דברים שעשינו בעבר, כללים וככה חוקים מאוד נוחים שנוח לנו להתנהל על פיהם. לעומת זאת, ההווה הוא האור הצהוב שמצריך מאיתנו בכל פעם לקבל החלטות לא פשוטות, להתעמת עם עצמנו ולחשוב לא מעט. ואילו העתיד זה המקום שאנחנו חולמים בו, מגשימים בו. אפילו את הפנטזיות שלנו, וזה בעצם האור הירוק מבחינתנו. ועכשיו אני שואלת אתכם, איפה אתם הכי הייתם רוצים להיות? ברור שבהווה לא הייתם רוצים להיות, כי שם הכי קשה. ולכן, הרגע הזה הוא רגע לא מאושר עבורנו. כעת אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות ולעבור לטיפ. שאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, האם אתם מאושרים עכשיו? או באיזה תקופה בחיים הרגשתם אושר? ובמידה והרגשתם אושר בתקופה מסוימת, תנסו לחשוב מה גרם לכם להרגיש מאושרים. למה הרגשתם ככה? אני רוצה לתת לכם איזושהי דוגמה קצרה ממתאמנת שלי, כששאלתי אותה על תקופת האושר שלה, ומה היא ענתה לי. שאלתי אותה, מה הייתה תקופת האושר הכי מאושרת בחיים שלך? והיא ענתה לי שמבחינתה הטיול לדרום אמריקה אחרי הצבא, זה משהו שגרם לה הרבה אושר, נחת, סיפוק, ניתוק. ותנסו לחשוב על עצמכם, על התחושות האלה. האם אפשר לשחזר אותם במערכת היומיומית שלנו, גם מבלי לצאת לחופשה ארוכה, ולבזבז המון כסף ואחר כך להשתקם כשחוזרים ממנה? אני בטוחה שכן. קחו לעצמכם חצי יום חופש עם בן הזוג שלכם, תיהנו במסעדה טובה, תסגרו פלאפונים, תבלו זמן איכות יחד, ככה תוכלו כאן ועכשיו להיות מאושרים ולא לחכות למחר. אני הייתי אתי אלון, אני אהיה איתכם בשבוע הבא.